האם מותר לשים דורדורנט היום בתשעה באב? חמישה דברים נאסרו בתשעה באב, אחד מהם זה איסור שיחה. שיחה שהיה בזמן הגמרא, זה היה השיחה של השמן, שמן עם ריח טוב, שאסרו אותו חז"ל, אסרו לסוך את עצמו בשמן טוב. אמנם, דורדורנט, לא בושם, דורדורנט שעשוי להעביר את ריח הזוהמה ואת ריח הזיעה, פסק מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה, שמותר לשים דורדורנט בתשעה באב, כמובן, לא על הבגדים, אלא על הבשר, על הגוף עצמו, ועוד הגבלה, לא לשים הרבה, אלא רק לשים מעט, באופן שזה נקרא להעביר את הריח הרע, ולא להפיץ ריח טוב. צריך לשים מעט, שזה יהיה פה עניין של כבוד הבריות, אבל לא יותר מזה.